אורי יוסף, עמית שסטר, עומר קר, בנימין זרחי, גל כהן גרומי, אלכס מולקו, אהרון גברינו, חיים שרבי, דוד מנשר ועופרי מים. בינתיים אנחנו כמובן משמיעים את יובל אשת, לירון קלוגר ותום גולדריק לטקס הענקת המדליות. גל כהן גרומי פותח 26-01. וואו, זה מהר. גילאי 13, עומד על 56, 87, סליחה 14, עומד על 54-05, לסי הרלוונטי של דובר פרנקל. הייתי רק עושים גילאים חדש של גל כהן גרומי. ויש לנו 53, 83. מרוצה ילד. נחכה לאישור התוצאות. במקום השני אלכס מולקו, בשלישי עומר קר. יש אישור? מחכים. יש אישור ויש שיא גילאים חדש לגל כהן גרומי, 53-83, שובר את ציון של תומר פרנקל.